היי בנות, אז היום אנחנו עם טוטוריאל, אחרי שלא עשיתי טוטוריאל זה הרבה מאוד זמן, וזה כי זה אשכרה דורש ממני לשים עדשות, כי אני יושבת במין כזה מרחק מהמראה, שאני לא יכולה לעשות את זה בלי לשים עדשות, זה קצת מסובך כל איך שאני עושה את הסרטונים האלה, אבל זה חשוב לי. רגע, נחפה את המזגן, לפני שתצרכו עליי. זהו, אז מה שאנחנו הולכים לעשות היום זה טוטוריאל של סוג של סמוקי. אני יודעת שאצלכם זה נראה מאוד סגול, במציאות זה לא מאוד סגול, זה יותר טופי סגול חום. כל האיפור הזה, רובו, מה שאתם הולכות לראות, נעשה עם הפלטה הזאת. זה Face Kit by Rebecca Moses, הגוון הוא פלום. וזה של מק, זה מקולקציית קיטים שיצאה ממש עכשיו, אני קניתי אותו ממש השבוע ואני ממש מאוהבת בו. ההשראה למראה הזה היא מנטע סקלי, אני חושבת שזה היה, ככה אומרים את זה, יכול להיות שאני טועה, שהיא ה-Senior Makeup Artist של מק בישראל. אולי היא לא תראה את הקשר, אבל היא העלתה הרבה פוסטים על זה שעכשיו מה שהולך להיות חם בחורף הבא זה מורות איפור לא כל כך מושלמים, גרנג'ים, מושנים שהם, מה שהיא עושה זה הרבה יותר אוורירי משלי, אבל זה נתן לי קצת השראה. אני יודעת שיש הרבה בנות שהולכות לא לאהוב את זה, כי זה ממש לא מראה איפור שבסוף שלו נראים כזה יפות. מהסוג הזה, אבל אני אוהבת את זה, אז זה מה שאתן מקבלות. וזהו, אני מקווה שאתן תהנו. אני מתחילה, אני משתמשת קודם כל בצבע המיד הזה, השזיף, שזה באמת לא יעזור לכם, אני אגיד את השמות. זה גוון שזיף, מט. אני משתמשת אגב במברשת שבאה עם הקיט. הקיט אגב, יש בו 4 צלליות, סומק ושני שפתונים. וקניתי אותו מכספי, 350 שקלים בערך, מגיעה איתו מברשת צלליות כזאת, ובצד השני שלה יש מברשת לשפתיים. אז אני מתחילה עם גוון האמצע, ויש עליי כבר פריימר כמובן, ואני בעצם מניחה אותו על גלגל העין, כן, עם המברשת שבאה עם הקיט, מה שכיף בה, הקיטים של מק, בניגוד לכל מיני דברים אחרים שאנחנו קונות, זה שהמברשות שבאות עם הקיטים האלה, הן שימושיות להחריד. אני לא חושבת שאפשר לעשות את כל הלוק הזה עם שתי מברשות האלה, אבל אפשר לנסות בהחלט. אני בהחלט ניסיתי. אחרי זה אני לוקחת את הגוון קצת יותר כהה, ואני מניחה אותו עם אותה מברשת, גם בצורה כזו, קצת אלכסונית. וגם תודה טדי, טדי אנף, טדי די, סליחה על זה. וגם כמו שאמרתי בכפל, ברמת העיקרון אני חושבת שאפשר לטשטש את הלוק הזה עם המברשת הזאת. טדי די, ילדים, אפשר לטשטש את הלוק הזה עם המברשת הזאת, בגלל שזה לוק שלא אמור להיות מאוד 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 נקי ויפה ומדויק, אז אפשר בהחלט לעשות את זה. אם אני מחבה את המזגן אני פשוט מתחילה להזיע, אז זה פשר הליטופים של הפרצוף. אני מוסיפה עוד חומר. וזה נראה לי יפה. מה שאני עושה עכשיו זה אני לוקחת את הצללית הבהירה ביותר, עם אותה מברשת, ואני מניחה אותה על כל השטח הזה, ואני גם עולה קצת על הצללית הכהה, בשביל לטשטש איתה. ואני נכנסת גם לכאן. שוב, אותה צללית, ואני קצת נכנסת בזווית הפנימית של העין. ואז אני לוקחת מהצללית השחורה, ממש
קצת, ממש, כלומר, אני נוגעת, אני אראה לכם, I'm tapping, ככה, ואני מנערת, אוקיי? כי אני ממש לא רוצה הרבה מהחומר, ואני עוברת על הקריס ועל החלק הזה. אגב, לגבי הפלטה הזאת, בגלל הגוון האדמומי שלה, היא עלולה להיות קצת לא מחמיאה לבהירות, הן עלולות להיראות קצת חולות, אז צריך להיזהר עם זה ותעשו מה שנוח לכם, אבל בגלל שאתן אמורות להיראות חולות, במראות איפור הנוכחים לעונה בראוני, enough, אז זה בסדר. מה שעכשיו אני עושה, זה אני לוקחת, זה לוק עם המון טשטושים. אני לוקחת מברשת עיפרון של מק, ואני לוקחת את הצללית האמצעית, כלומר זו, ואני מתחילה להניח את הצללית בחלק התחתון של העין, ואני עושה את זה די נמוך, ביחס למה שאני בדרך כלל עושה, ואל תדאגו, זה גם ירד עוד יותר נמוך. איך תמיד העין שאני עושה מולכן יוצאת הרבה יותר יפה. עכשיו אני לוקחת מהצבע השזיפי, ואני מניחה כאן. ואני שוב מניחה מהכהה, כי זה לא נראה לי כהה מספיק. ובינתיים אני מסיימת עם הצלליות, אבל חכו, זה רק זמני. אני לוקחת עיפרון שחור, שלי זה של פופה. זה יכול להיות מה שאתן אוהבות. ואני די שמה שחור על כל מה שאני יכולה, שזה אומר מבחינתי בתוך העין. וכשאני שמה בתוך העין, אני משתדלת שזה יעבור בצורה טובה מאוד על קו הריסים, שלא יהיו לי חלקים לא קשורים. וכמובן שעם עדשות זה גם לא דבר נעים כל כך. מי שמכירה אותי יודעת שכשאני בדרך כלל מתאפרת, אני שמה פלויד ליין, אבל הפעם אני לא משתמשת בפלויד ליין, רק ואך בגלל שגיליתי שכשאני שמה עדשות, אני פשוט לא מסוגלת לשים פלויד ליין בתוך העין. הסיבה לזה היא אישית שלי, אני עכשיו שמה כן גם בחלק העליון של קו הריסים. הסיבה לזה היא שיש לי עיניים יבשות מאוד, למשל העדשות שאני משתמשת בהן הן מסדרת מויסט, כי באמת המצב רע. אז אם אני מוסיפה לזה פלויד ליין שכשהוא יורד, הוא יורד בפירורים לתוך העיניים שלי, זה לא עובד. אז למי שיש עדשות ולא מסתדרת עם פלויד ליין, יכול להיות שיש לך עיניים יבשות. עכשיו אני לוקחת את אותה מברשת טשטושים, ואני פשוט, why did I did this? ואני פשוט, לא נורא, מתקנים, ואני פשוט מטשטשת את העיפרון ששמתי לאורך קו הריסים. וזה בסדר שהלוק הזה הוא יוצא מלוכלך ולא סימטרי, ולא, כי ככה הוא אמור לראות. וזה אנחנו גם עושים אותו בחפפנות רבה. אני חושבת שבדיוק בגלל זה הוא לוק שמאוד קל לעשות, כי את ממש לא צריכה להיות גאון בשביל איפורי, בשביל לצאת מהלוק הזה כמו שהוא אמור לראות. עכשיו אני לוקחת את הצללית השחורה ואני עוברת על העיפרון השחור רק בשביל לקבע אותו. עכשיו, מה שקורה בשלב הזה זה שזה נראה קצת חד. אז מה שאני עושה זה אני לוקחת את אותה מברשת, אני לוקחת את הצללית הכמעט הכי כהה,
ואני עוברת על הגבולות של השחור, אמרתי לכם, זה הולך להיות הרבה טשטושים וטשטושים וחוזר חלילה, ומניחים עוד קצת ועוד קצת, ובסוף מקבלים הרי מושלם. עכשיו אני לוקחת קצת מהשזיף, ואני מניחה כאן, כי אני מרגישה שקצת הגזמתי עם השחור ביחס לצד השני. כן, זה מתיש. עכשיו אני לוקחת מברשת טשטושים כזאת של רבלון, אני כבר לא זוכרת איך קוראים לה. אני לוקחת איתה שוב מהצבע הכמעט הכי כהה, ואני מטשטשת איתה מתחת לעין, וכמו שאמרתי, אני יורדת ממש נמוך. מה שיפה במראות האלה זה ש... ואני מעגלת כאן את הפינה שלי, ואני מוסיפה, ואני עושה, לא משנה, בלגן, אוקיי? זה הרעיון. לקחת, להוסיף, לטשטש, לעשות קצת ברדק, להוסיף קצת בצד השני, לעשות מה שנראה לכם מגניב. כי זה לא אמור להיות נקי, זה אמור להיות גרנג'י, מלוכלך, לא סימטרי, ולא כזה יופי טיפוסי, וזה בדיוק מה שאני אוהבת בזה. עכשיו אני לוקחת את העיפרון השחור, בגלל שטשטשתי וטשטשתי וטשטשתי וטשטשתי, אז אני רוצה קצת לחזור על העיפרון השחור, אתן יכולות לעשות את זה עם פלויד ליין, אפשר לעשות את זה, אוי, התינוקת שלי פה למטה, אתם לא מבינים. אפשר לעשות את זה עם עיפרון שחור, עם פלויד ליין, עם אייליינר, עם מה שאתם רוצים, אבל לחזור טיפה פה על השחור, כי אני רוצה שהקו ריסים שלי כן ייראה כהה וסופר מלא. אם שמתם עיפרון שחור בתוך העין, אני ממליצה לקבע את זה עם צללית שחורה. פשוט לוקחים מברשת קטנה כלשהי, וכן, היא לא ממש נקייה, כי היא בת 1,000 שנה, וחלק מהדברים שיש עליה כבר לא יורדים. לוקחים מהצללית השחורה ופשוט מניחים על העיפרון השחור. אם כמוני יש לכם עדשות בתוך העיניים, אז כדאי מאוד להיזהר לא להחלך אותן. אגב, העדשות בתוך העיניים לפני האיפור זה רק בשבילכן. בדרך כלל שאני מתאפרת ככה ואני שמה עדשות, אז זה אחרי, אפילו אחרי כמה דקות, כי אני מרגישה שככה העיניים מתנקות מכל השאריות של הלכלוך, ואז כשאני שמה את העדשות זה בסדר, וכשאני קודם שמה עדשות אני פשוט צריכה להוריד אותם ולנקות אותם, זה נראה לי מפגר, למרות שהרופאים לא ממליצים לעשות את מה שאני עושה, אז אולי לא כדאי שתקשיבו לי. השלב האחרון הוא להגיע לריסים ולשים, כמעט אחרון, לשים מסקרה. גם כאן לשים אותה כמה שיותר עקום שאפשר. אז היינו במאסקרה, כמו שאמרתי, לשים אותה, היא לא צריכה להיות מאסקרה מושלמת, היא צריכה להיות, היא יכולה להיות פלמפית ועם גושים, היא פשוט צריכה להיות כהה וצריך להיות הרבה ממנה. אתן אפילו יכולות לעשות את הדבר הזה שאני בחיים לא עושה, שנקרא לשים שכבה שנייה אחרי שהמאסקרה מתייבשת. זה הופך אותה לפשוט עוד יותר גושית. כדאי לשים גם בריסים התחתונים מאסקרה, ואם זה נמרח ועושה סימנים ומלכלך, אז זה לא נורא. כאילו, כל עוד זה לא חד מאוד, תחסו לזה בתור חלק מהלוק. ממש ככה. בואו נראה שהכל סימטרי. צריך להוסיף קצת כאן. כן, אני עושה תיקונים אחרי, זה לא כזה מומלץ, אבל כן, אני לפעמים מוסיפה צלליות אחרי מאסקרה, מאיזושהי סיבה שאני לא יודעת למה, תצמי, זה מה שאני עושה. ככה אני מטפרת, מי שמתאים לו, שפשוט לא יעשה את זה. זהו. עכשיו אני שמה צללית בגבות. זה משהו שהתחלתי לעשות לא מזמן, כל מי שמכירה אותי יודעת. גם בגלל שהלוקים שאני עושה בזמן האחרון, אני משתמשת בצלית לגבות בגוון הזה של בועז שטיין, ובמברשת, איך קוראים לך? כן, ברא בראש, מברשת גבות של ריל טקניק. בקיצור, לא הייתי עושה את זה אף פעם, כי תמיד אמרתי לעצמי, בוא נה, יש לי מלא גבות, יש לי גבות יחסית מלאות ועבות, ואני לא מורטת אותן יותר מדי, אז למה? וגם
נורא פחדתי לראות פרחה, מילה שעכשיו אני ממעטת להשתמש בה כי אני לא כל כך אוהבת את ההקשר הדתי המגעיל שלה, אבל עכשיו זה נראה לי יפה, אז לא יודעת, אז התחלתי לעשות את זה בהתחלה רק עם לוקים כהים, ועכשיו אני עושה את זה כמעט תמיד, ואני מתה על זה. מה שאני עובד במברשת הזאת זה שהיא יוספת את החומר בצורה די לוס, והיא מניחה אותו ככה, וזה פשוט מעולה. ככה זה לא נראה שהכל נצמד לשפתיים, אני מסרקת את הגבות עם מברשת. יש מי ששמה ג'ל הגבות, שלי בדרך כלל לא זזות יותר מדי, בלי קשר, אז אני לא עושה את זה. מייקאפ, דבר אחרון, כמובן שיש לי על הפנים את כל הבסיס, כן? בדרך כלל הייתי אומרת לכם, תנקו דברים כאלה, אבל בגלל שזה לוק לא נקי, אל תנקו, אוקיי? זה בסדר, כל החוסר מושלמות, כל סבבה. אני משתמשת בפייס אנד בדי של מק, כן, חזרתי להשתמש בו. הסיבה לזה היא שבשלב הזה של הקיץ, שאני הופכת להיות כל כך כהה, אני לא מוצאת שום מייקאפ שהוא בגוון של האור שלי והוא עמיד ככה. אז פייס אנד בדי it is. אני אוהבת אותו, הגוון שלי הוא C4, מי שמתעניינת. וכדאי לדעת שאני נראית במצלמה הרבה יותר בהירה ממה שאני במציאות וגם הרבה פחות צהובה. כשאת מנסה, מכירים את זה? שאת מנסה לטשטש נקודת חן, אבל היא נקודת חן ואי אפשר, אז כזה דבר. זה מה שקרה פה כרגע. אני מניחה די הרבה ממנו, ואפשר להגיד שזאת כמעט שכבה שנייה. כי אני מניחה אותו עם האצבעות, והוא מייקאפ מאוד קליל ובא לי. עכשיו, ברמת העיקרון, אפשר עכשיו לשים קונסילר, אפשר לא. האי-שלמות היא, שוב, היא חלק מהמראה הזה, ואני בוחרת שלא לשים קונסילר, כי נראה לי שזה מגניב, כל הקטע שלה. סבבה לנו עם העיגולים השחורים מתחת לעיניים, וגם אנחנו עשינו אותם הרי הרבה יותר גרועים עם כל האיפור שעשינו, שירד נורא נמוך, אז זה בסדר. אז עכשיו אני בעצם מקבעת עם פודרה. ולא מפריע לי כל הקמטים, כל הכתמים שאולי אתן לא כל כך רואות, אבל הם שם. לגבי סומק, מה שאני עושה זה, אני משתמשת בסומק מהפלטה, שהוא כזה גוון, אבל אני לא מניחה אותו כסומק, אלא כמעט כברונזר. וזה יוצר משהו גרנג'י שאני אוהבת. זה יוצר הצללה, אבל יש לה גוון אדום. או שזיפי. וזה שוב מסתדר עם כל הלוק הזה שנראה לדעתי, אפשר להגיד, חבות. אם זה ממש מעניין אתכן, אז יש סרטון שבו אני מראה איך אני עושה את כל הפיישל שלי בדרך כלל. וזהו, אני לא מניחה כאילו בטמפלס וכל זה, כי זה נראה לי ממש מיותר. עכשיו, מבחינת שפתיים, הפלטה מגיעה עם שני צבעים, אחד ניוד ואחד שהוא בגוון של השפתיים שלי. עכשיו, הניוד הוא ממש בהיר ולא בגוון של השפתיים שלי. אז מה שאני עושה, כי אני רוצה ליצור משהו מאוד מסוים, זה אני כן מניחה ממנו, אבל עם האצבע, כי כשאני מניחה ממנו לא על האצבע, לא עם האצבע, אלא עם מברשת, הוא פשוט נראה ממש רע על השפתיים שלי. כבר עכשיו אפשר לראות, נראה לי, שזה לא ניוד שמתאים לכהות אור עם שפתיים כמו שלי.
אני מניחה ואני בעיקר מוחקת את הגבולות, הוא קצת ורוד, כלומר הוא ניוד קצת ורוד ובגלל זה הוא לא כל כך מתאים לי כי אני ממש צהובה, וזה בדיוק הטעות של כל הבנות ששמות את השפתונים הוורודים האלה והן סופר צהובות. עכשיו מה שאני עושה זה אני לוקחת מהמייקאפ שלי ואני מניחה מעל, כדי שזה יקבל את הגוון באמת הצהוב של האור שלי. כן, אני לא נראית בריאה במיוחד, זה חלק מהעניין. ומה שאני עושה עכשיו זה אני לוקחת מהגוון של השפתיים שלי, מהגוון שזיפי בפלטה, ואני מניחה אותו כאן. כלומר, בחלק הפנימי של השפתיים שלי, יש משהו בזה, אני בדרך כלל עושה את זה עם אדום. זה נותן מראה, כשזה עם אדום זה נותן מראה עוד יותר רפדי. ככה זה נותן, יש לי את הניוד שאני רוצה, אבל אני לא נראית מתה לגמרי, שזה חשוב. אפילו באיפור כזה, לא רוצים לראות מתים. אז זהו, זה המראה הסופי, שאני בטח אשים לכם בתמונות לפני. אם השיער שלי נראה ממש פלט, זה כי הוא לא יבש לגמרי, זה מראה שאני שמה איתו צמידים כסופים והרבה מהם, ואני שמה עגילים כסופים כי זה נראה לי יותר מתאים. לבשתי טופים טונה נצנצים. אם היה עכשיו חורף אז סביר להניח שזה היה עם ג'ינס ואיזושהי חולצה משבצות אדום כזה, כדי שזה יהיה ממש גרנג'י. אני חושבת שזה לוק יפה, אפילו שהוא לא יופי טיפוסי, עיניים גדולות ונקיות ומוארות, אלא בדיוק ההפך. וזהו, וזה קוסם לי. ושוב, אני ממש ממליצה על הפלטה. הפלטה השנייה אגב היא בגוונים שונים לגמרי, ואני ממש אהבתי ואני מקווה שאתן אהבתם. אז תעשו לייק ותירשמו לערוץ שלי ואנחנו נתראה בסרטונים הבאים.